קורה חברים? כאן אנחנו בעוד סרטון חדש והשם שלו הוא מיינקראפט, תגידו תודה. ובואו ניכנס למשחק. כמו שהבנו זה משחק על ברולסטארס, לא ברולסטארס, סליחה, מיינקראפט. אז בואו נתחיל. טוב, אז כפי שאנחנו מבינים עכשיו, יש לנו פה סיכומים של משחק הזה. פה היום המטרה שלנו היא שאני לא יודע מה לעשות, אבל אני כן הולך. תראו, זה הבית שלי. הבית שלי הוא לא כזה טוב. יש פה כל מה שצריך, חוץ מכמה דברים. אני לא יכול להסתדר איתם עכשיו. טוב, אז בואו נתחיל לשחק. רואים פה. המטרה שלי היום לא יודע מה אני אעשה היום, אבל אני הולך לעשות דברים. טוב, אז המטרה שלנו זה את הבית הזה נפוצץ ונעשה לנו בית חדש. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכל הדברים פה אני הולך לפוצץ, רק שאני צריך את זה ואת זה וזהו. טוב, בוא נתחיל. קשה להתפרד ממך בית. הייתי אוהב אותך ממש, אבל לא. הייתי יכול להזמין לפה אורחים, מה הייתי יכול עוד לעשות? אז לאט לאט נתחיל לבנות את הבית. לאט לאט נתחיל להרוס את הבית, סליחה. נאסוף מפה את כל הדברים שאני צריך. נאסוף את הכל. יופי. עכשיו אנחנו הולכים למלות פה את כל הבית, שיהיה כולו ממולא זה לא רק זה, גם משהו עוד אחד. אני קשה להיפרד מבתים, אבל אי אפשר לעשות משהו אחר. אני הולך להראות לכם מה אני הולך לבנות ונסיים את זה בערב. יופי. חברים, ממש לא יהיה לי ככה יותר. ראשית, פתאום השארתי את הדלת פתוחה שלא ייכנס לי זומבי. ככה לאט לאט נתחיל למלא את הבית בפצצות. טוב, אז חברים, כפי שאתם רואים פה במיינקראפט, תלך לחדר שלך. טוב חברים, כפי שאתם רואים פה במיינקראפט, אנחנו הולכים לבנות לנו בית מאוד מאוד, אבל רגע, אנחנו הולכים לפוצץ את זה, אבל מה שקודם צריך זה לנו מחכי לילה.
כי לילה הבנתם? יאללה. לא. היה. איפה אני? פצצות לא עזרו. תקשיבו, פצצות לא עזרו, נשארו חלקים. רגע, היי. איפה הדברים שלי? אוקיי, שוממוני. מה זה היה פה, חברים? תקשיבו. אני לא יודע אם נשאר לי. לא נשאר לי. טוב, לפחות הכי חשוב שלא ניסלתי במשחק. לקח לי הרבה זמן להשיג את הדברים האלה, מה אני אעשה עכשיו? הכל אצלי פה, מה דה פאק? מה זה חברים? תקשיבו. לא יודע מה לעשות עם כל זה. נשמוני. כל פצצות והלך לי הבית. ואין לי משהו. ומה אני יכול לעשות? חלק מהדברים שלי. לא יודע, הכל חייב להיות פה. זה די, זה מצחיק. אתה מסתכל, אני אעשה אותו, נקוץ לך לקיר, מגיע לך. זה בסוסים שלך. זה גם שלי. מה היעוד שלי? טוב, אז חברים, כאן אחד נתחיל לשחק, והבית שלנו היום תהיה, לא יודע. אבל חברים, אני שנייה חוזר אליכם, מחפש את הדברים שלי. טוב, נחפש, נראה מה יהיה. טוב, אז חברים, ככה זה הבית שלי, שהוא היה אמור להיות יפה. תראו מה קרה לו. בית מת, זהו. בית שלי, איפה אני אגור עכשיו? איי! חברים, איפה אני אגור? What the f... מה זה? מלה? מה כל... מי אתה? לא, מי אתם? מה אתם? למה אתם? איך אתם? הנה דג קטן שבא לי לאכול שיש. תאכול אותו. אתם יודעים מה? נו מה אתם עכשיו? שיגעתם אותי. תנו לצאת, באמא שלכם. מה אני צריך לעשות את זה בכוח? לא הבנתי. ואגב, על הדרך, זה הדק שלכם שיהיה לכם נראה.
לא אכפת לי מה אתם מוצאים, אני לא אתכם בשיט. נהרס לי הבא. התפוצץ פה משהו? שאני טועה. למה יש פה אבנים באוויר? ולמה מישהו שם פה פצצות? ולמה יש פה דברים? אני יכול לעשות פה את זה? לא. כן. עוד אחד. מה זה יעשה? לא. מה, אני אידיוט? עכשיו, מה? זה יעשה לי זר? לא הייתי צריך לבזבז יותר מדי. טוב. השגתי יהלומים. יש לי יהלומים. יש לי. מוסי. איך מכינים מיטה? איפה יש פה מיטה בכלל? זה מקום בטוח. לא להסתכל למעלה. או להסתכל. מה זה? מה היה פה עכשיו? עד הבוקר אני אחפור עד שאני אמצא יהלומים. חברים. טוב נו, אני אחזור אליכם שאני אחפש עד שאני אמצא, אתם יודעים? טוב חברים, בינתיים לא מצאתי. אז אני חושבת יודעים? אתם לא מאמינים כלום. אני מצאתי, אני לא מאמין. לא מאמין. מה הייתי צריך? חברים, זה מה שהייתי צריך. עכשיו בוא נחזור לחפור. יופי. רגע, בוא נחפור עוד קצת, אבל נמצא עוד. זה משהו אחר. שהבוקר ייקח לו זמן רב. אין לי מיטה, מה אני יכול לעשות אם אין לי מיטה? מה אני... אבל למה גם אין לי מנורה? מה היה פה עכשיו? לא יודע שתמיד הירח ככה במיינקראפט, פתאום זה מוזר לי. אם אני לא מצאתי זומבי שלא יתקרב אליי. סגור מטומטם. מה אני יכול לעשות?
שומע קולות של עכביש. עכביש זומבי. וזה לא טוב. קרא לנו מתי אפשר לצאת? עדיין לא. לא! מה אני פה? מה אני? תשחררו. היה לי עכביש, הייתי צריך להרוג אותו. בסדר. נו, ברח, אבל זה לא אכפת לי שהוא ברח. מתי מגיעה השמש? אז כמה זמן אני אצטרך לשבת פה. אני מדמיין. למה יש פה זומבים? זה לא אני. ולמה לא תוקפים אותי משום מה? דווקא תוקפים, בטח הם לא ראו אותי, איזה מזל. איזה כיף זה שלא רואים אותך במיינקראפט. עדיין חושך. חברים, ככה נצטרך לעשות. לחכות פה עד הבוקר. מה זה? הירח, זורק. להתחבות. לכם ואז להתחבות. הוא בא עליי. מניאק. מתי מגיעה השמש? טוב, אני אחזור לכם שתגיע השמש, בסדר חברים? רגע, מגיע עכשיו. למה הייתי צריך לעצור את הסרטון? אם היא הייתה יכולה להגיע עכשיו, היא מגיעה עכשיו. עכשיו כל חיות יש. אני מתחיל לראות אור, חברים. בוקר טוב, בוקר רע. השמש מגיעה, עננים בורחים. בוקר טוב לכולם. העיר כזאת פורחת. אני כזה אוהב את העולם חברים, תקשיבו. איזה בית נפתח אתם אומרים? ונבנה בית אחת, מה אתם אומרים? טוב חברים, אז מה נעשה? אתם יודעים שהיה משעמם איתי, אבל היום אני הולך לעשות לכם כיף וברולסטארס, לא ברולסטארס, מיינקראפט חברים, ונתראה יותר מאוחר, שפעם הבאה ניפגש